שלום לכולם, שמי סער שוקר, מומחה למסחר בינלאומי. אם אתה לא יודע לייבא מיסים, אז אתה כנראה צריך עזרה. מספר הטלפון 0523-944-942, וואטסאפ, MSP, אימייל. ומספר העוסק מורשה שלי, תוכלו לבדוק את זה בדן אנד ברד סטריט, באגף המכס והמע"מ וכן הלאה וכן הלאה, שהכל אמיתי משנת 2006. תודה רבה ולהתראות.